יש כאן לנול 8 קווים ורק 7 חוטים. אז נשאר לנו קו אחד ריק. אני שמה אותו תמיד למעלה וסופרת 1, 2, 3, מוציאה את החוט השלישי ושמה למעלה. ואז את החדש הריק אני שמה למעלה וסופרת שוב 1, 2, 3, מוציאה את החוט ומעבירה. אתה רוצה לנסות? אתה סופר מהחריץ הריק, 1, נהדר, אז אתה מוציא את החוט, תמשך אותו למעלה ותשים אותו בחריץ הריק עם הקו. תדחוף פנימה וכנס פנימה. יפה. עכשיו עוד פעם, חריץ ריק למעלה. זה מספוג. זה סוג של ספוג, קוראים לו סול, אבל זה סוג של ספוג, יפה. איך אתה יודע? אתה מבין בחומרים? לא, כי הרגשתי. הרגשת שזה רך כזה? מעניין. אתה רואה ריק? תגיד לי כמה כן, כן. זה נהיה לי כבר ארוך. זה הדוגמה שלי. אתה רוצה לנסות? ריק, 1, 2, 3, החוט הירוק. יפה. ואיזה חוט עכשיו צריך? גם בקטן. נכון. איך זה גודל? זה צבע יפה, ירוק יפה כזה רך. נכון, זה גודל כזה. בעיניים זה. נכון. אתה עובד מקדימה ומאחורה קורים כל מיני דברים. אתה בודק מה עוד אפשר לעשות עם הנול הזה? עכשיו, אתה זוכר, אם אתה סופר לצד השני, אז החוט שתוציא יהיה החוט שכבר עבדת איתו וזה יפרום. אז אתה צריך תמיד לספור לאותו כיוון. מהריק, 1, 2, 3, עכשיו יש לך את הכחול הזה. אתה יכול להוציא את הכחול? כן. תעביר למעלה. דחוף אותו להיכנס פנימה. יפה מאוד. עכשיו תנסה לבד.